שלום, שמי נאוריי, אני ב-16, גר בבת ים, לומד בישיבת אור אבנר, כפר סיטרין. אחד הדברים שאני אוכל פה בישיבה זה לימוד הקודש, במיוחד לימוד הגמרא. המטרה שלנו בישיבה היא שתלמיד ידע שבזה שהוא נמצא בישיבה הוא בונה את העתיד שלו. הקניית מידות טובות שיוכלו לעבוד את השם מתוך שמחה ויראת שמיים לכל החיים. למרגלות הרי הכרמל, מול נוף עוצר נשימה של אזור חוף הכרמל והים התיכון, שוכנת ישיבת אור אבנר, כפר סיטרין. מרחבי הדשא והאווירה הפסטורלית, הקמפוס המפואר והפנימיות המרווחות, כל אלה ועוד, משרים במקום אווירה של שלווה ברוכה ומעניקים לתלמיד רוגע ושקט נפשי המאפשרים לו להתקדם ולהצליח בלימודים בישיבה ולבנות את אישיותו ועתידו. ממש, אתה מרגיש כמו בית, בין החברים כבר נוצר אחדות, נהיים ממש כמו אחים פה ביחד. הצוות ממש מאוד משקיע, נותן את הנשמה בשבילנו. כיף פה עם החברים, יש פה אווירה נחמדה. כיף פה לטייל בכפר הזה. הישיבה שלנו, כפר סיטרין, משלבת בצורה הטובה ביותר. לימודי קודש, כערך עליון, עם רמי מעולים, צוות פנימייה, מקצועי, ירא שמיים, לצד לימודי מקצוע ובגרות מלאה. בישיבה מתחנכים למעלה מ-100 בחורים צעירים בידי צוות מסור ומקצועי באווירה של קדושה ויראת שמיים, תוך מתן דגש על יחס לכל תלמיד, הן בלימודי הקודש והן במקצועות החול. אנחנו משקיעים המון בקשר עם התלמידים, ביחס אישי, באהבה רבה אליהם, בלגלות את הטוב שבכל אחד. בנוסף, בקמפוס זה שוכנת המטיבתא, מסגרת מיוחדת לתלמידי כיתות ז' וח' אשר לומדים ומתכוננים בהצלחה רבה לחיי הישיבה. הייחודיות של המטיבתא, שהיא נותנת לתלמיד אפשרות להשלים את הפערים, להצליח ללמוד מתוך הכוונה טובה להתקדם נכון, וכל זאת מתוך יחס חם ואוהב, כדי שהילד יצליח להתקדם קדימה מתוך חיוך. במקביל ללימודי הקודש בישיבה, מתקיים מסלול לימודים מיוחד במקצועות חול שונים במטרה להעניק לתלמיד כלים ראויים אשר יבטיחו את עתידו הכלכלי, כשהיעד הוא הענקת תעודת בגרות מלאה במגוון מקצועות. כל תלמיד פה בכפר סיטרין מקבל תעודת בגרות טכנולוגית מלאה עם תעודות כמו מקצועות כמו אנגלית, מתמטיקה, לשון וכל המחשבים. דגש רב ניתן על טיפול מקצועי ורגשי. זאת באמצעות שיחות אישיות עם יועץ חינוכי, רכיבה טיפולית ועוד, בכדי לקדם את הבחור בתחומיו האישיים ולבנות את אישיותו ועתידו. שמי אלון סלמון, אני פסיכולוג בהתמחות קלינית פה בישיבת כפר סיטרין. בצוות הטיפולי אנחנו משלבים בין טיפולים אישיים לבין טיפולים מערכתיים. עובדים סוציאליים, יועצים חינוכיים, פסיכולוגים. בעצם המטרה של כולנו זה לעזור פה לתלמידים, להצליח, להתקדם בלימודים ולצאת לחיים בצורה מיטבית ובריאה. בישיבה מתקיימים גם חוגים ותוכניות העשרה במגוון תחומים המועברים על ידי צוות מקצועי ומיוחד להרחבת תחומי הידע של התלמיד והעשרת עולמו בדרך חווייתית ומהנה. בשנה הזאת סיימתי את המגילה, חוויה מדהימה, במיוחד שיש לנו את הרב שלנו, הרב גבאי, רב שמשקיע בך, רב שעוזר לך בכל דרך ואפשרית שיש. לומדים את כתיבת האותיות, כתיבת מילים, וכמובן את ההלכות הם לומדים בצורה יסודית ועיונית. תלמיד יוצא מכאן עם מקצוע לחיים, מקצוע הקודש, שלוקח אותו למקומות טובים ביותר. בעזרת השם, נמשיך לחנך באהבה ובמסירות רבה ונזכה להעמיד דור ישרים של תלמידים ומשפחות בעלי יראת שמיים. ישיבת אור אבנר, כפר סיטרין. ישיבה שבונה עתיד.